איזה כדור מצוין לשלב מנשה, והנה השער של בני יהודה. איליה יבוריאן בדקה ה-70 של המשחק. דקה 70, שער לבני יהודה. יופי של שער של בני יהודה שחוזרת למשחק. כובש השער איליה יבוריאן. גלוון מוצא את יבוריאן, עובר פעם אחת, הנה השער של יבוריאן, הנה ה-3-2 של בני יהודה, הנה המהפך שלנו. דקה 85, איליה יבוריאן, ועכשיו מחפוד מבין עד כמה המצב של הפועל פתח תקווה לא טוב.